היי, היום שר... יופי, זה טוב. בוא נתחיל בשלב 3. דותן, עצור, אתה מפורר לי את המוח. לא טובה, זה בעיה. מה זה פה, המקקיאדה? צריך לאכול למסביר. האגדה מספרת שיש למעלה אוצר. לא נראה שיש שם אוצר, רק זו. נפילה! מכירים את ההרגשה הזאת? שהזמנות לא מפסיקות להיכנס. עם וולט, הבחירה מתי וכמה משלוחים לעשות. בוא נחכה. הנה. לא. טוב, יאללה, בוא נתחיל. חייב לעבור בין העמודים. אני עף על זה. אין עליי, אני טייס מבקיעה. טוב, סלח לי ככה רק אחד. אסור לנסוע ככה באמת, זה רק משחק, כן? תמונה של שחקנים אתם. לא. בואו נעשה את זה שוב, אבל טוב. טוב, יאללה, בוא נעשה. תראו מה קרה פה. סידרתם לי את החיים בזוגות. סקייט ופטיש זה כל מה שזוג צריך בחיים. אתה בטוח. חטפתי בומבה רציני. סיבוב ביוב, let's move. הכי עלוב בכל הביוב. שולי ביקש לקום בול ב7:43. בזבוז של סנוז, זה מה שאתה. קצת קשה אז נפסלי? מה דותן? מה דותן? מה דותן? מה אתה עושה? מה אתה עושה? הכנפיים במוסך, קיבלתי רכב חלופי. חזרה למוסך. אני נגד אלימות, אבל הפעם הגזמתם. בגללכם אני אחזור מושפל לדוג'ו. טוב. יאללה חבר'ה, ללכת ולחוץ. אני לוקחת טקסי. לא תודה. בואו נעשה את זה שוב, אבל טוב. יהיה אתה עושה. חם פה, אפשר מזגן? להתראות, עולם קר ואחר. דותן, עדיף שתבטל את הדייט, כי אתה שלי הלילה. מרגליים שמאליות יש לי.
בואו נאכל קצת אבק. אני אצטרך גזה. זה לא נגמר כל עוד יש סוללה. מכירים את בן דוד שלי קובי? איזה גנוב הוא, אה? איך הזכוכיות האלה הגיעו לספה הזאת למען השם? קורה גם לכם שהכיבוד הולך לאיבוד? נו, מי הלך? אשכרה, תודה על המציאה. אפילו את הכניסה הצבעונית, היא שם בטעות. עוד מכונה לפח. יאללה חבר'ה, ללכת ולקפוץ. פעם הבאה אני לוקחת טקסי. קצת קשה אז נפסלים? חם פה, אפשר מזגן? מזל, כמעט קפא לי יותר תחת. סקייט ופטיש, זה כל מה שג'וק צריך בחיים. חייב לעבור בין העמודים, אני עף על זה. אין עליי, אני טייס מבקיעה. מכירים את בן דוד שלי קובי? איזה גנוב הוא, אה? לא מכיר. אין כמו שמחת השאיבה. קורה גם לכם שהכיבוד הולך לאיבוד? מוכנים למסדר זיהוי? זיכרון זה עדיין לא הצד החזק. המטבח בוער, תקפצו. הלך הסט. זה לא נגמר כל עוד יש סוללה. הכל זה חבל חבלים. אז ככה מרגישה מה אתה כניסה. עושה? דותן, עצור, אתה מפורר לי את המוח. מה זה? כל משפחת ג'וקוביץ' פה. לא קבלו. נכשלתי, צריך לקרוא להם מסביר. חם פה, אפשר מזגן? מזל, כמעט קפא לי יותר תחת. יאללה חבר'ה, ללכת ולקפוץ. פעם הבאה אני לוקחת טקסי. זה לא נגמר כל עוד יש סוללה. סקייט ופטיש, זה כל מה שג'וק צריך בחיים. עוד חטפתי בומבה רציני? היום תעשו קורה גם לכם שהכיבוד הולך לאיבוד?
נו, מה חסר? זיכרון זה עדיין לא הצד החזק, אני רואה. איזה לוזר. איזה בלאגן על המזרן. איך אני אוהב לראות מסודרים. מכירים את ההרגשה הזאת? שההזמנות לא מפסיקות להיכנס. עם וולט, הבחירה מתי וכמה משלוחים לעשות היא שלי. טוב. אז ממשיכים. אני נגד אלימות, אבל הפעם הגזמתם. אבל אני ברוס, שולי. מכירים את בן דוד שלי קובי? איזה גנוב הוא, אה? אין כמו שמחת השאיבה. להתראות, עולם קר ואכזר. אוקיי. איזה לוזר. קצת קשה אז נפסלים? טוב, חלק 2 בסרטון הבא. אז בינתיים תירשמו לערוץ ותעשו לי לייק ונראה בסרטון הבא. ביי.